יאללה טוב, כתבי הרב, אורות התשובה, פרק י', אנחנו באות ט'. אי אפשר להיכנס לעולם הרוחני הנסתר ולהציץ באור העליון, כי אם על ידי הקדמה של תשובה גמורה. אנחנו מדברים על תורה ותשובה, אז זה לא בדיוק במילים האלה, הצצה לעולם הרוחני, אבל זה הצד של השכל, כאילו, החיבור של השכל, כאילו, עם התשובה, ובעצם זה שני דברים שכאילו לא קשורים בכלל, תחשבו על זה, זה כאילו, מה מפריע לבן אדם להשיג השגה שכלית, למשל מתמטיקה, מה זה משנה איך הוא מתנהג, או מה זה משנה לפי איזה קוד מוסרי הוא מתנהג, וזהו שזה, זה בתורה זה אחרת, ובהשגות הרוחניות זה אחרת, שם זה בהחלט קשור אחד בשני, כי זה לא ידיעה טכנית, ולכן ההשכלה והתשובה באמת והתיקון של המעשים בתחום הזה זה לגמרי קשור אחד בשני. כי הוא מסביר, אי אפשר להיכנס לעולם הרוחני הנסתר ולהציץ באור העליון, כי אם על ידי הקדמה של תשובה גמורה, למה שכיוון שהאדם מסתכל במאור העליון, מתגלה מיד הזוהר של הצדק המוחלט והיופי של הקדושה העליונה. ותביעה נוראה תוקפתו שיהיה גם הוא אחוז באותו הזוהר והיופי, ושחייו יהיו מושרשים בהם כולם בכל מהלכיהם, ומיד הוא מסתכל במעשיו ובמידותיו ורואה את פגמיהם. יש לי קצת טיפה בעיה עם המשפט הזה, מכיוון שהוא אמר שאי אפשר להציץ לעולמות העליונים אלא על ידי הקדמה של תשובה, כאילו תשובה צריכה לבוא קודם, ופה זה קצת נראה כאילו הוא רואה איזשהו יופי עליון ואז הוא מתחיל לעשות איזשהו תהליך של תשובה. אז בואו נמשיך ונראה מה העניין. אני רואה שהכיוון הוא שכאילו, לא, הצצה הראשונה, הזו שמדובר עליה פה, היא באמת הצצה של הצצה לכיוון התכלית, לאן שהוא רוצה, הוא שואף להגיע, אבל הוא מבין שהוא לא יכול להגיע לשם, להשכלות האלה, בלי קודם כל תשובה, זה הכיוון. ואז החרטה מתחזקת בקרבו, והוא שב מאהבה גמורה, זה יפה, כי זה ברור שעכשיו תהיה תשובה מאהבה, ולא מיראה. כי מה שייך יראה, מי בכלל דיבר על יראה? זה בן אדם שבא ורוצה להתקרב אל הקדוש ברוך הוא, רוצה להתקרב לרוחניות, והוא מציץ בעולמות העליונים, ואז הוא מבין שהוא צריך לתקן את עצמו. זה, אין לך תשובה מאהבה יותר גדולה מזה. כי זה בכלל לא קשור לאיזשהו עונש או איזה פחד מאיזה... או בכלל איזה פחד. זה רצון להתקרב, לא להתרחק, להתכווץ. ועל פי עוצם הסכמתו ללכת בדרך הטוב, שהוא מתאים לאור השכל הזך, המתעלה ביותר על ידי הערתה של תורה, כי התורה היא המפתח, שהאיש הישראלי מוצא רק על פיה את עומק חובתו, כך הוא מתעלה להיות נשרש בעולם העליון. ככל שהוא באמת מתקן את הדרכים שלו, ואז הן מתאימות לאור השכל הזך, לאור העליון הזה, כי האור העליון הזה בא עם, הוא בא עם תורה, עם מעשים, אין מה לעשות, זה בא ביחד. אז באמת אז הוא באמת נדבק בעולם העליון, המינוח שלו, מתעלה להיות נשרש בעולם העליון. כאילו הוא נשתל שם באיזשהו מקום, כן, זה נראה לי הכוונה. אפשר גם להגיד שמתגלה ששורשו שם, אבל לא נתחכם. כרגע נגיד שהוא נשרש, הכוונה שהוא נשתל שם אז בעולם העליון. אז נראה לי שסיפרתי נכון. זאת אומרת, כאילו, התיקון המעשים הוא גורם להיות נשרש בעולם העליון. מה שקודם זה רק איזו הסתכלות כזאת. זה לא באמת ההשתרשות בעולם העליון. הנה אפילו אפשר לדייק את זה, הוא אומר את זה קודם, הוא תביעה נוראה תוקפתו, אני חזרתי אחורה טיפה, שיהיה גם הוא אחוז באותו הזוהר והיופי, ושחייו יהיו מושרשים בהם כולם בכל מהלכיהם.
זה משהו יותר, ההשרשה הזאת יותר לכיוון העתיד. ואז הוא מסתכל, ואז הוא מתקן את עצמו, ואז הוא באמת נשרש בעולם העליון. אחרי התשובה הזו שהוא עושה. אבל עוד פעם, יוצא שהתשובה היא איזשהו מהלך לגמרי אוטומטי. כשיש הסתכלות בעולמות העליונים, זה פשוט... זה מה שהם מכילים העולמות העליונים. את היופי והתואר הזה של הטוב הזה. של לימוד הטוב, כמו שדיברנו, הרצון לטובה הזה שנמצא בבסיס הבריאה. זה האורות העליונים. האורות העליונים זה לא משהו אחר. האורות העליונים זה הצצה לכיוון הטוב האינסופי שביסוד הבריאה. וזה לכן קשור לגמרי, וזה בשכל, אבל זה הרצון. זה קשור למעשים ולרצון. ובלא שום סתירה פנימית הולכים עם רעיונותיו ומאירים, אז באמת כאילו ההשכלות שלו הם בלי סתירות פנימיות, כי הן מחוברות, כי עוד פעם, מה שמשכילים זה בדיוק את אותו הטוב שהתשובה מגיעה אליו. ובלא שום סתירה פנימית הולכים עם רעיונותיו ומאירים, והמחזות הרוחניים של השכלה העליונה העסוקה ברזי עולם, מתייצבים נוכח עיניו בעצם זהורם כפי מעלת נפשו והכנתה הקודמת ולפי עוצם גבורתה וחופשתה הרוחנית האמיתית. הכל מדויק פה כמובן לגמרי, אבל נדבר על זה כמידת התשובה, כמידת ההכנה, אז כך יהיה עוצם האור. והוא גם נגע פה בעניין של זה שכאילו כמידת דווקא ככל שהוא יותר חופשי, חופש רוחני אמיתי, ואמרנו כבר שהמצב של בחירה חופשית הוא בעצם לא חופש אמיתי, זאת אומרת זה לא הבחירה האמיתית, זה כאילו בחירה, אבל זה דווקא שיעבוד ליצר הרע, וכששחרור ממנו, אז נקרא שבאמת יש פה באמת חופשה רוחנית אמיתית. זה הסטטוס של נשמה בתשובה. זהו, אז הדברים קשורים שוב, ההצצה לעולמות הרוחניים, ההתחברות, ההשתרשות בעולמות הרוחניים, כמובן קשורה לגמרי בתשובה, כי השכלת העולמות הרוחניים, מה יש להשכיל בהם אם לא את הטוב שהוא הטוב, אותו הטוב שאליו מתחברים כשעושים תשובה. זהו, אני מצליח להסביר הלילה. טוב.